בפרקים הקודמים של פלשבק בערוץ הילדים. אפשר לקבוע איתך לאחר צהריים? אפשר בערב. בערב תכננתי להזמין את לי לסרט. תגיד, אני עושה כתבה על הנבחרת ואני הבנתי שהגעת אלינו מבית ספר באילת. בן, המנהל כבר דיבר עם תיכון ארזים. ארזים? שם חומר הלימוד יותר פשוט, הדרישות פחות מלחיצות, ולא כולם חייבים בגרות. כמה כרטיסים את רוצה להופעה שלנו באמפי? אבל אל תספרי כלום לאף אחד, בסדר? אני קודם כל רוצה לספר לאביב בעצמי שאני לא שרה איתו בתחרות. אני נתתי לך את תפקיד הקפטן כי אתה מוכשר. סיפרתי למנהל שאני מתלבט בינך לבין דידי, אמר שיש לך בעיות בלימודים. אני אעשה הכל בשביל להוכיח לך שאני רואה לו את הקפטן. אתה יכול לסמוך עליו. היי לי, יש לך דייט הערב. נראה לך, אני אפילו לא יודעת מי זה. גיג'י, אני רק רוצה לדעת למה הם הפנו לך גב ואיך התמודדת עם זה. מה שקרה זה שזה לא אני, טוב? היי אשלי, אולי בכל זאת תבואי לראות אותנו את הסרט פה בפיצה. קצת לי הראש בכל הגוף שלי, כאבים. יואו, בוערת, את חולה. בואי, אני אקח אותך הביתה. לא. יאללה. הצוות שלנו ליווה את הכוכבת ביום המרגש. שלי סטלה היא גם אימא. טל ליהי פתחה את שנת הלימודים במופע עם שיר חמוד. חבל שלאימא היו תוכניות אחרות. זמרת גדולה היא לא תהיה, יש לה עוד דרך לעבור. 20,300 שקלים בקופה דרך. אני לא יודעת מה קרה, זה מוזר. אמרת שאפשר לסמוך עליך ותראי מה קרה. הראית לה את הסרטון, נכון? הראית לה או לא? מה, לא ביקשתי ממך יפה? לא ביקשתי ממך? מה יש לך? עזוב אותי. הראית לה את הסרטון, נכון? הראית לה? גידי, לא הראיתי לה את הסרטון. לא מאמין לך. תקשיב, לא הראיתי לה. נשבע. בסדר? מה יש לך? מה, אתה דפוק? סליחה, אני... מה כך אכפת לך אם זה בדוד שלך בסרטון הזה? אני מצטער, אני באמת לא יודע מה קרה לי. אמרתי לך שאני לא אספר, אז אני לא אספר, נכון? יש לדידי מזל שלא הייתי שם ולא עליתי על כל זה כשזה קרה, כי הייתי נכנסת בו וגומרת אותו. מה אתם צוחקים? אני מעולה בקרב מגע. באיזה עולם הוא בא לחבר הכי טוב שלי ומאיים עליו ככה? אומרים שביחד עוברים את החיים, לקחת לדרך עוד כמה חברים, אומרים שאחר כך הכל מסתבך, אומרים שעכשיו זה הזמן לחייך, וגם אם קשה החלום לא דורך. עכשיו רצים קדימה, קדימה, לא מוותרים, מנצחים את החיים. קדימה, קדימה, רק מבקשים עוד חלום להגשים. רצים קדימה, עכשיו רצים קדימה, קדימה. כזאת תמימה, תאמיני לי, אני כזאת תמימה. איך אחרי כל כך הרבה שנים בביזנס אני עוד לא קולטת את זה? אבל ככה זה בטלוויזיה. קחו את הדבר האחד, המאפן שאמר. הכניסו רק אותו. אחרי 1,000,000 שנה בתעשייה הזאת, אני כאילו עדיין לא לומדת. את לא כועסת? נראה לך שניתן לבמה הזה לסכסך בינינו? לא, במאי, עזבי אותו. זאת ממש לא הבעיה. את ראית איך אני נראית שם? כי זה לא תאורה מה ששמו עליי, זה ממש לא תאורה. שטויות, היית נראית סבבה לגמרי. סבבה. ככה אני צריכה להיראות? סבבה? לא, את נראית מעולה, באמת. סבבה שאחרות יראו, אני צריכה להיראות מעולה. נראית לגמרי מעולה. סתם את מנסה לנחם אותי עכשיו, אה? מבינה מה זה? אני לא הייתי צריכה לתת להם להיכנס בכלל לחיים שלי. זאת אותה טעות, פשוט טעות. אז תפסיקי כבר להקשיב לנטע הזאת. יודעת מה? ככה זה סוכנים. מבינה? לא אכפת לה איך מעירים אותי? או אכפת לה שמביאים לי מאפרת ליגה זין? אכפת לה רק מהעמלה שלה. בראשון לחודש היא תרצה את הצ'ק. אז תגידי לה. אני אגיד לה. לא רק שאני אגיד לה, אני אגיד לה עכשיו, כשאני עוד עצבנית. אני לא רוצה להירגע בדרך. רק שאני לא אשכח מאמי שלי, שיהיה לך משהו לאכול בבית ספר. תכיני לעצמך סנדוויץ'. בטח, אל תדאגי. נו, מה את אומרת? לא טוב, אה? לא, כי פשוט אני עבדתי על זה כל הלילה, ואני לא בדיוק הספקתי לעשות הצלבות ובדיקה של עובדות, וכאילו, זה יותר השערות שלי. אתה מפריע לי. כן, גם לי זה מפריע, שזה לא בדיוק מדויק. אני
חולמת, או שאתה ממשיך לדבר? לא, אולי פשוט נגנוז את זה וזהו? כי תראי, זה לא כזה מתאים לי להרוס ככה למישהו את החיים. אולי נעשה כתבה על בן רוזן? הקפטן, מה את אומרת? שאתה חייב לשתוק רגע? אוקיי. נו, אבל מה את אומרת? שלא ברור לי איך טקטקת את זה בלילה אחד. זו כתבה ראשונה מעולה. אמיתי? לגמרי. זה אמיתי, זה חושפני, זה אינטרסים, זה פשן. אני הייתי סקפטית לרגע, מודה, אבל נראה לי שתשתלב פה יופי אצלנו במערכת. אוקיי. אז יאללה, משהו להוסיף? יש, אין, צלצול, שיעור, משהו. אוקיי. לא, את יודעת מה? בוא פשוט נגנוז את זה וזהו, בוא נרד מזה. קודם כל, כשהאמת יוצאת החוצה, תאמין לי שזה משחרר. זה ישחרר את הדידי הזה ורק יעשה לו טוב. דבר שני מת, נגמר, זה כבר באתר. היי. אז מפה לשם חסר כסף בקופה, ושלושתנו עבדנו אתמול, אז כל אחת עושים שליש, ואנחנו... אנחנו לא שמות שקל. את היית אחראית על הקופה, בעיה שלך. וואלה. טוב, אם אין לכם בעיה להסתבך עם מישהו משבץ את המשמרות? מי זה? דריה. נעים מאוד. תחשבו על זה. סובלת אותה. אוי, חיה בסרט. לא יודעת מה יותר אסון. שאמא שלה מדברת עליה ככה בטלוויזיה, או שאנשים ראו את זה וכותבים על זה בוואטסאפ. אומייגאד, היא תמות. היא תמות ואז תחיה רק כדי למות עוד פעם. מה ההבדל בין אימא נורמלית לאימא שלי, סלע? מה? המטאטא מעופף. קצת מצחיק. ובעיקר דוחה. אנשים צבועים. מי בכלל בוואטסאפ? זה כזה 2015. בסדר? תנוחו, אני לא בת של אמא שלי מאתמול. אם הייתי נעלבת מכל שטות שהיא פולטת. חוץ מזה, יש לי דברים הרבה יותר מעניינים לחפור עליהם. דוגמה, המעריץ הסודי שלי. תראו מה קיבלתי. יואו, איזה רומנטי! הוא בטח מהמם. אם הוא לא דוחה. אוסף אותך ב9. מה, לסרט? יואו, איזה קשוח. את שמחה? ברור שהיא שמחה. אבל שהוא לא נתן רמז מין. זה הרמז. זה מישהו מהנבחרת, אמן שזה מי שאני חושבת שזהו. זה חמוד. אין לי כוח לאימונות. רגע אכלתי. לא יכול לזוז. יואו, הזכרת לי שלא אכלתי כלום כל היום. מת מרעב. נראה לי אני אכנס למתמטיקה. מה? אני לא מבין. יש לך אישור להיות באימון במקום מתמטיקה ואתה הולך למתמטיקה? אני חייב ללמוד למבחן מחר. אז תלמד אחרי צהריים. מה, גם הנבחרת חשובה. לא אמרתי שלא. מה עושים? אני הולך לאימון ובן פה הולך למתמטיקה. אשכרה, מתמטיקה? חלאס איתכם. יש מבחן מחר, אני אומר לכם. עכשיו באתר קציר ולעניין. כתבת תחקיר חושפנית. לידיה אביטל, הסיפור האמיתי. מה, נחשפת, אחי? יש לך סיפור אמיתי על זה? ספר. די, משטות. בואו, תתקדמו, אני חייב לעשות משהו ואני בטוב. תתקדמו. כן, אני אמסור לה שאתה כועס עליה ושתחזור הביתה מיד. אין בעיה. טוב, ביי. תגיד, לא מפריע לעורכת שלך שאתה מפרסם שקרים? סליחה? זה לא שקר, אתה באמת איחרת בכוונה לאימון כדי שבן יהיה קפטן. אבל בשביל מה לסכסך בין אנשים, אה? בשביל איזה אתר של מתלהבים? אין בעד מה. סליחה? אני מבחינתי עשיתי לך טובה. וואלה. כן, יכולתי לפרסם משהו אחר, כמו שאתה יודע. משהו הרבה יותר גרוע. אבל אני התחשבתי בך. הדבר הזה מוציאה אותך מעולה. גם חבר טוב, גם שחקן טוב. אני לא מבין מה הבעיה שלך. כן, אתה צודק. סליחה. קצת המלך. למה מלך? סולטן. תודה. תודה שחשבת עליי ולא על האתר הדפוק שלך. כל מה שבניתי בנבחרת הרסת לי עכשיו. ושאתה גאה בעצמך. טוב, תראה שהאמת היא דבר משחרר. אני מקווה. מי חלוץ? כהן או ביינציין? אני לא יודע, מאמן. אולי אתה תחליט. אתה מנהיג, אתה הקפטן. אתה בוחר מי יהיה בהרכב, אז בבקשה. כהן או ביינציין? לא יודע, נו. מולי מעולה. מולי אחלה גבר. כשאני אצא אחלה גבר, אני אחפש אותו. נו, תבחר.
מאמן זה לא כזה פשוט. שניהם טובים. תגיד לי, אתה קפטן של קבוצה או מרגיש בצופים? קדימה, תהיה מקצועי, תבחר. כהן טוב. לא שמעתי. כהן. אמרת. עכשיו לך תודיע להם. אוי, הנה מולי. מולי! בהצלחה. הכל טוב? תקשיב, אחי, אני מה זה מתבאס ממה שאני הולך להגיד לך? אני מתבאס יותר ממך, אחי. נו, אתה מלחיץ אותי. אתה על הספסל. אבל זה רק לשלושת המשחקים הקרובים. רק? זה מה ששלום החליט. מה, אני לא הייתי טוב באימון? בוא איתי אליו. זה לא יעזור, הוא כבר החליט. אני לא מוכן. תבוא איתי אליו, נו. הייתי בא, אבל זה לא יעזור. איך אתה יודע? כי אני יודע. אבל איך? עזוב, נו. תגיד לי איך אתה יודע. נו! אל תהיה כלב, איך אתה יודע? כי אתה פחות טוב מכהן. אנחנו צריכים לפתוח את העונה חזק. סבבה? רק שלום מחליט, אה? איזה טיפש אני. איך עזרתי לך? ודידי, כל מי שעוזר לך נדפק בסוף, אה? מה הקשר דידי עכשיו? תקרא קצת באתר. או שגם מזה אני צריך לקרוא לך ולהסביר לך כדי שתבין. הלו. חיה? לא ממש. אבל קבענו חזרה. סורי, לי, אני מתה, אין מצב. רוצה לבוא לדעת? לא יכולה. יש לי דייט. נכון. החלטתם כבר לנסות, אתם אחים? לא? אבל איך קצת על הסרט? את יודעת מי הדייט שלי? אני קצת לא מרגישה טוב. תמותי אחר כך, ספרי לי קודם מי זה. לא יכולה, דידי יהרוג אותי אם נספר לך שזה. זה דידי? מה עשיתי? אבל לא נורמלי, הבנת אותי. סליחה, לא בכוונה. מה דיברת עליי בטלפון? נו? בסדר, אז אני יודעת שרציתי שזה יהיה מסתורי וכל זה, אבל ניר סיפרה לי. ש? על הסרט? שאתה מזמין אותי? לא? ניר אמרה לך שאני... אז ב9? כמו שקבענו? בפיצה. לקח לנו משהו כמו 3 חודשים לאסוף כסף לטלפון חדש. מזל שהאל נהנה לתפילותיי. מה תפילה? יקום יקר, יקום חביב. עשה שיהיה לי מלא כסף בתיק. זה אפילו לא חרוז. אז איך זה הלך? כן. יקום יקר, יקום חביב, עשה שיהיה לי מלא כסף מרביב. תכירי, זה רביב. שנייה. הסתובב בפנים אבוד כזה וחיפש את הכניסה הישנה לפיתה. שאלתי למה. אז הוא סיפר לי את הסיפור הכי רומנטי ששמעתי בחיים שלי. הוא והחברה שלו הכירו פה לפני מלא זמן. והוא הולך להציע לה נישואים פה, הערב. קולטת? יואו, איזה סיפור מקסים. באמת רומנטי. אבל מה זה קשור לתפילה שלנו? הצעתי לו את חבילת הצעת הנישואים שלנו. מה שלנו? נרות, שלט שאנחנו מכינות ויש לנו כתב מהמם, בלונים, קישוטים, אלבום תמונות דיגיטלי, חבילת הצעת הנישואים שלנו. והכל תמורת סכום ממש פעוט של 600 שקל. אורצ'וק, את גאון. וכל מי שאמר אחרת טעם לי בגדול. מישהו אמר את זה? לא, מה? לא אמרו. פשוט, מה פתאום? לא. טוב, תגיע עם חברה שלך עוד 3 שעות. רק איך קוראים לאשתך לעתיד? בשביל השלט פשוט. מה את צועקת? כבר שאלתי, סתווית. תנסי לי סתווית. מי זה דידי? בוא'נה, את נראית רע. עכשיו אני יודעת שזה אתה. תודה. דיברתי עם המורה לביולוגיה, והיא אמרה שזה בסדר, שנחכה שתבריא ואז נגיש את העבודה. די, איזה חמולת שדיברת איתה. גם את. שאת כזאת גרוטה ואין לך כוח לבלבל את המוח או להציק לי. די חמודה. כמו אז שניסית לנשק אותי. כזה חמוד. חמודה, לא חמוד. ולא בפה, טוב, את חולה. וצלוטפ? בשביל מה? בשביל שאני אחזיק את זה עוד הרבה זמן?
בן אדם קורא לך, תסתכלי מבט. שמעתי. מה המצב? שים אותך. שיחפשו. צריך להיות בו עזרה? חסר לו טייפ? בדיוק היום שכחתי להביא. אז לא, תודה. רציתי לתפוס אותך לבד. היי, ניסה לא הייתה פה פעם בצד השני? זה שם. אוקיי. חכי שנייה שנתלה את זה, תגידי לנו אם זה ישר. איך? ישר? לגמרי. מעולה, מה זה תודה? איך קוראים לך? סתווי. די, איזה קטע, גם בחורה שמתאים לנישואים בארץ. מה? אופס. הבאתי לך פיצה. אבל עזבי, לא בא לי שתקיעי עליי. אתה גם חמור. מי עוד? תקשיבי, לא חושב שיקרה חזרה מחר, את לא נראית לי כל כך במצב. נכון, החזרה. אתה כועס עליי? על מה? אל תשנא אותי, טוב? פשוט לא הייתה לי ברירה. זה לא נגדך או משהו, אני פשוט אני חייבת להופיע באמפי, חייבת. באמפי? בטח. מחכים לך. מחכים לניר בר גפן באמפי כרגע, עכשיו. תשני, ארוסה. תדעי שאבא שלך מאוד כועס. מיזו. כן, חנן, אני אמרתי לה את מה שאמרת ואני גם הבאתי לה שיעורים. אני פה למטה, אתה יכול לעזור לה לרדת לאוטו? אתה פה למטה ואתה רוצה שהיא תרד? כן, תיגע לה רגע במצח, היא חמה? את רותחת. טוב, אני עולה. לא צריכה את העזרה שלך. מה, פתאום אתה רוצה לעזור לי? פתאום אכפת לך ממני? מדברים על קונגו? לא, על הטיול לנחל תנינים. נירי, די, תני לי צ'אנס, אני עושה פה את הכי טוב שאני יכול. לקחת אותי מהחברים שלי, מהבית ספר, מהמוזיקה שלי, זה הכי טוב שלך? אפשר לנגן גם בקונגו, את יודעת. חיברו אותם לחשמל בשביל המגבר שלי? אני לא אוהב את הציניות הזאת. את באה איתי הביתה ונדבר על זה כשירד לך החום, טוב? בואי, נעזור לך. אאו! תיזהר. מה קרה? מה זה? אוי ואבוי, ניר, את ראית האוזן שלך? היא מלאה במוגלה, איך? עכשיו את יורדת או שאני עולה למעלה? לא צריך לעלות בשביל להגיד את זה, נו. אמרתי לך, אתה באמת להגיד לי את זה, נכון? מאמי שלי, נירי, זה כל כך לא משנה עכשיו, זה בטח כל כך כואב. תשכבי ותעצמי את העיניים, טוב? ואל תזיזי את הראש הרבה. אני אצלצל לדוקטור סלוטקין שיבוא לבדוק לך את האוזן, אני רוצה שהוא יראה את זה. סליחה, פשוט הייתי באמצע לחפוף. חשבתי שקרה משהו, הכל בסדר? לא, לא הכל בסדר, תשמעי. חסרים לי מאות שקלים בקופה. מה פתאום, זה לא הגיוני. נשאל את ניר? את אומרת שאני לא יודע לספור? לא, זה לא מה שאני אומרת בכלל, אבל... לא יודעת, אולי מישהו לקח משמרת אחרת, או שהפעיל לך באמצע הספירה? רוצה לעבור בעצמך לספר חשבונות? אולי את תגלי משהו שאני לא יודע? אני עברתי על זה 6 פעמים ברצף עכשיו. אבל... אין אבל, דריה. אני ביקשתי ממך דבר מאוד פשוט. לשמור על הפיצה כשאני לא פה. ותראי מה קרה. אני לא יודע מה להגיד לך. יש לך רעיון אחר למי לקח את הכסף אולי? כי סבא ירצה תשובות ואני אצטרך לספק לו אותן. מה אתה עושה פה? באתי לבקש סליחה. לא סולח, ביי. תקשיב, נו. העורכת הזאת פשוט לחצה עליי להביא את הכתבה כמה שיותר מהר. היה לי ברור שאני לא מפרסם את הסרטון הזה שלך. אני יודע מה זה סודות, אתה מבין? לכולם יש, אתה לא היחיד. סבבה, סיימת? ביי. תקשיב, נו, אני חשבתי שזה שהאמת בחוץ, וזה שלא יהיה לכם סודות, זה רק יקרב ביניכם. שהוא ידע שהקרבת בשבילו. אז בכלל חשבת עליי. תראה, אני מבין שאתה כועס, אוקיי? אבל אני אומר לך שאחרי שאתה ובן תשלימו, אתה תגיד לי תודה שהאמת בחוץ. אתה יודע מה? אתה אומר שאתה יודע מה זה כשיש סודות, נכון? אז בוא, דבר לי מה הסודות שלך. פחדן. להתערב בחיים שלי ובסודות שלי, את זה אתה יודע. אבל להתמודד עם החיים שלך, בסודות שלך, פחות מגניב, אה?
היי. היי. מה אתה עושה פה? אני? מה אתה... מה הקטע? לא ידעתי שגם אתה בא. פופקורן? משקפיים? חשבתי שהבנת. זה לא ממך? לא. מה אתה עושה פה? את הזמנת אותי. מה? כי ניר, היא אמרה לי שדידי רוצה להזמין אותי לסרט, אז חשבתי שהפופקורן והמשקפיים... אבל זה ממך. אחי, סליחה, אני מצטער, לא ידעתי, אני מוותר, טוב? אתה מה? מוותר? אחי, אתה חי בסרט אם אתה חושב שמישהו קונה את כל הוויתורים האלה שלך. תספר לכולם שוויתרת בשבילי על הקפטניות, ועכשיו זה. אחי, הכל טוב. אני פי 1000 יותר טוב ממך, במה שאתה לא רוצה. אז תפסיק כבר להגיד לכולם שאתה מוותר בשבילי. לא מישהו בכלל צריך את העזרה שלך. בסדר, לא צריך לעשות מזה מה שזה לא. אז עכשיו אני גם עושה עניין מכל דבר. זה לא מה שאמרתי. אתה יודע מה? קח אותה, אתה לסרט. יצא לי כל החשק כבר. לא, באמת, עזוב. אתה קח אותה, אני... הלו, אותי אף אחד לא לוקח לסרט. אני מחליטה מתי ועם מי אני הולכת לסרט. אז ביי. כשאני אחליט, אני אודיע לכם.